מים הם התנאי השני לקיומנו אחרי האוויר, ומה אנחנו יודעים עליהם, חוץ מהקלישאות הנפוצות. לדבר על מים פירושו לדבר על אנשים, או ליתר דיוק על מעשים של אנשים, אפילו כשאנחנו מדברים על הטבע לכאורה. מים אין. אין פה שאלה, לא רק שאין מים, אלא שכל התחזיות שלנו ושל האוניברסיטאות המובילות בעולם אומרות שכמות המים הטבעיים תלך ותקטן. ב-15 שנים האחרונות יש ירידה מתמדת ביבולי המים. בתחילת המאה אכלו פיטה ושמן זית, התקלחו פעמיים בשנה עם מוכרחים, היום אוכלים סטייקים. תכירו את רפי יריב. רפי מפתה מגלים בשיטת גידול אינטנסיבית ומטפח פרות דשנות לתעשיית החלב, פרות שיודעות לתת אף יותר מ-50 ליטר חלב ביום. מים, עגלים שותים מים ביום, אז הם שותים כ-50-60 ליטר בקיץ, אבל פרות מגיעות לשתות מים כ-140 עד 200 ליטר מים ביום. היום אוכלים סטייקים, מתקלחים כל יום, בריכות שחייה, השקיה, במשך כל השנים לוקחים יותר ויותר מים, עד שהגענו לפני כ-30 שנה לזה שכולנו, מירדן ועד ישראל, אנחנו לוקחים את עד הטיפה האחרונה של המים. מה אתה יותר, חקלאי או תעשיין? היום תעשיין. יש לנו שתי בעיות יסודיות בנחלי ישראל. אחד זה הטיית מים לצורכי האדם, ולכן ירידה עד כדי התייבשות של חלק מהנחלים. והבעיה השנייה זה בעיית הזיהום. מרבית נחלי החוף מזוהמים ומזוהמים בצורה קשה. וכאן אולי הקשר באמצעות תרומתנו להתחממות כדור הארץ. כך למשל, במשך 4 עשורים מאז שנות ה-70, תצלומי הלוויין מלמדים על התייבשות מבהילה של ימת צ'אד באפריקה. ימת אורל במרכז אסיה הוא הנהר הצהוב בסין. כולם, כמו הכינרת שלנו ועוד ימות, אגמים ונהרות אחרים בעולם, פשוט מתייבשים. גלי החום, התייבשות אגמים, הרס של מקורות מזון. וכאן אולי הכשל הגדול. איזה צידוק ציוני או אידיאולוגי אפשר לספק בדיעבד לגידול כותנה, בננות, מנגו או אבוקדות באמצעות מי הכינרת או הבארות המתרוקנות של מישור החוף? כנראה אי אפשר, ולכן צריך להקשיב טוב טוב לשיחה עם החקלאי אברהם קיטרי, כדי שהלקח ילמד אחת ולעולם. אנחנו פה רק 50 שנה, אבל הארץ הזאת עם יהודים התקיימה אלפי שנים, והם חיו מחקלאות. אבל אם מוסיפים להיגיון הזה עוד מעט מחשבה, אפשר להשקות את הירוק שבעיר רק במאה הגשמים הניגרים. מסביב לכל עץ יש גומה גדולה שקולטת את מי הנגר. ועצים שמשקים אותם בדרך הזאת, העצים יכולים להתקיים למשך עשרות שנים ללא השקיה נוספת, רק עם הנגר שהם יקבלו בחורף. ומה שבקושי קיים כאן בתיאוריה, במרכז אירופה, שם כידוע לא בדיוק חסרים מים, הוא פרקטיקה. שימו לב מה מצאנו מסביב לעצים בסדרה הכי מפורסמת בפריז. לחזון הזה קוראים תכנון רגיש למים, והנה עוד דוגמה. הפעם לשם שינוי כאן ועכשיו. צילמנו אותה בשכונה הירוקה החדשה בכפר סבא. שם הגדילו ראש וחשבו איך להחדיר את מי הגשמים שניגרים ברחובות לתוך האדמה, כדי שירבו את הצמחים וגם את האקוויפר. אז יש התחממות גלובלית ובעקבותיה ירידה ביבולי הגשם. עוד ועוד אנשים שמתחרים על פחות ופחות מים, ובייחוד באזור הזה של כדור הארץ. אבל זה לא אומר שאי אפשר להתמודד עם האתגר הזה בתבונה. אפשר. אלא שזה מחייב שינוי. ולכן, אמרנו בתחילת הפרק הזה שלדבר על מים משמע לדבר על אנשים או על מעשים של אנשים, אפילו כשאנחנו מדברים על הטבע, לכאורה. הגשמים הניגרים, שרובם לא מצליחים לחלחל לאדמה, בעיקר בגלל חגורת הבטון והאספלט, האדוקה של העיר. בהחלט אדוקה, הקירות הכבדים מבינים משהו ונופלים בשתיקה. מסביב לכל עץ יש גומה גדולה שקולטת את מי הנגר,
ועצים שמשקים אותם בדרך הזאת,